רגע, אני אגיד לך שנייה עכשיו. אני אגיד לך אם היא איטלקיה, שנייה. כמה זום יש לך? לא יודע. יאללה, תנו לי איך למה שתהיה. אמרו שאסור לצלם, לא? אמרו שאסור. לא מבין איטלקית. כאן משמאל זה השושלת של המשפחה החל מהמאה ה-13, שכל בית האבסבורג ששלט באזור הזה של... שמאל, אחרי הבניין ארוך העיר, והיא נבנתה במיוחד על מנת לאפשר לסירות עם סחורות להיכנס פנימה ולפרוק, אתם רואים, ולפרוק את המטענים שלהם. ממול זה הכנסייה הסלובנית בקצה, אבל תסתכלו על הגשר, איפה שהאוטובוס שם משמאל, שימו לב, יש שם פסל של בן אדם, מי ששם לב על הגשר, יש פסל של בן אדם, רואים? הגשר הלבן הגדול. זה ז'קי עשה. הפסל הזה הוא של ג'יימס ג'ויס, הסופר. כן. הוא לימד כאן שפות בבית הספר ברליץ לשפות, הוא גר כאן, הוא כתב, מי שלא יודע, כתב את הדבלינאים, כתב את יוליסס, היה שיקור, אבל אחד הסופרים הדגולים של המאה הקודמת, ג'יימס ג'ויס האירי, גר כאן ולימד כאן שפות. לימד כאן אנגלית, נכון, את הקצינים האוסטרים, הוא לימד אנגלית. לפנינו, הבניין עם הגג השחור, תיאטרון ורדי. מצד שמאל, כיכר יוניטה איטליה, איטליה המאוחדת, מצד ימין בניין לוידס, חברת הביטוח לוידס אדריאטיק, מצד שמאל בית המושל, כן? בית המושל ובית הפרלמנט המקומי אחריו, העירייה מלפנים. תסתכלו ימינה, יש כאן פסל של חייל שעולה עם דגל, אלה חייליו של גריבלדי, שב-1860, יום העצמאות של איטליה, כבשו למעשה את טריאסטה. עניין הקונגרסים, אולם הקונגרסים של טריאסטה. קוסטה קלאסיקה קוראים לאונייה. איזה סדרה יפה, איזה... ממש רואים עיר ימית, עיר נמל לכל דבר. כאן כל הסמטאות קדושות במסעדות. אז היא אומרת לו, תשמע חמוד, אין לי כסף. באמת, אבל אם אתה רוצה פיצוי, בוא למעלה לחדר שינה. אומר לה, מתאים לי. עלה איתה לחדר שינה, קיבל פיצוי כמו שצריך. היא יורדת, אומר לה, סבל השני, תשמעי, גם אני עבדתי. מגיע לי, אומרת לו, נכון, אין לי כסף. אתה רוצה פיצוי? בוא למעלה. עלה למעלה, נתנה לו פיצוי, שיהיה מרוצה. היא יורדת, הנהג אומר לה, תשמעי, גם אני עבדתי, עזרתי להם, סחבתי. היא אומרת לו, מה שנכון, נכון. פותחת הארנק, נותנת לו 100 שקל. הוא אומר לה, רגע, למה זה ככה? מה פתאום להם נתת טיפ כזה ולי טיפ כזה? היא אומרת לו, תשמע, אמרתי בבוקר לבעלי, באים להעביר את הדירה, תשאיר טיפים. הוא אומר לי, הנה, זה 100 שקל לנהג. אמרתי לו, ומה עם הסבלים? אמר, עזבי, שילכו להזדיין. Come funzionava? תגידי זה... פדופיל, תגידי פדופיל. אתה תלמד להחזיר מה שאתה מוציא למקום.
אין אחריות לדבר זה פאנק שוי, זה פאנק לא ידעתי שזה פאנק. הצלחת, משתחרר. תחזיקו מעמד טוב חבר'ה, לגבי הערב אני מציע ניפגש ב-10 למטה, נעמיס אותם על האוטובוס ואנחנו יוצאים לדרך. לא לשכוח